כל אדם שיש לו קצת דעת ותבונה, הוא מבין שהעולם לא יכול להיברא לבד, אלא יש בורא. וגם לפי כל הסטטיסטיקות והסקרים של גלופ, בכל העולם 96% מהעולם מאמינים שיש בורא שברא את העולם. בכל היבשות, בכל הדתות. לכן זאת לא הייחודיות של האמונה. הרמב״ם כותב בעיקרון הראשון מי"ג עיקרי האמונה, שהבורא עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. לזה קוראים השגחה פרטית. השגחה פרטית פירושו שכל אדם מושגח מהקדוש ברוך הוא באופן אישי. גם יהודי, גם גוי, שוב, גם בהשגחה פרטית יש דרגות, כמו שהתבאר בריחות בספר דרך השם של רמח"ל. אבל זה העניין של השגחה פרטית. זה כל הנושא של התורה, שעליו בנוי כל שכר ועונש. הרמב״ם כתב את ג' עיקרי האמונה. זה דבר שהוא המציא אותו, אגב. ראשונים אחרים חלקו עליו. בעל ספר העיקרים, רבי יוסף אלבו ועוד, וטענו שיש רק ג' יסודות האמונה. שלושה עיקרים. שיש בורא לעולם, שהיה מתן תורה בהר סיני, והשגחה פרטית. כלומר, שכר ועונש. זה הכל. אלה הם היסודות. והעיקרון הזה של השגחה פרטית, שכל מה שקורה בעולם, כי מאמר חז"ל הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. ויראת שמיים פירושו לא המעשים, אלא הרצונות. המעשים כולם גם בתחום שנקרא יראת שמיים. של טוב ורע, גם הם מתנהלים על ידי בורא עולם. כמו שאומר הפסוק, לאדם מערכי לב, ומהשם מענה לשון. כלומר, אדם הוא בעל הבית לבנות את הלב שלו. הלב שלו מה הוא רוצה ומה הוא לא רוצה. האם הוא רוצה לעשות עבירה או רוצה לעשות מצווה? וכיוצא בדבר. אבל אם הוא באמת יצליח לעשות את המצווה, או להפך, להוציא לפועל את העבירה, הוא לא קובר. הרבה אנשים רצו ורוצים לעשות כל מיני פשעים. להרוג, לרצוח, לשדוד, וכמובן פשעים קטנים יותר. והם לא מצליחים. כי השם לא עוזר להם. הבעל התאמה פותחים לו, אבל אם לא פותחים לו, הוא לא יצליח. או להפך. הבעל התאהר, מסייעים בידו, אבל אם לא יסייע, הוא לא יצליח. גם אדם שרוצה לעשות מצווה, מי שעושה את המצווה בסוף זה הקדוש ברוך הוא, לא הוא. והאדם מקבל, כמו שראינו בחובת הלבבות, את השכר ואת העונש רק על הרצון, החיובי או השלילי. החיובי או השלילי. ולא רק מעשים גדולים. ומהשם מענה לשון. מה תדבר, איך תדבר, זה אלוקים קובע. זה היסוד של השגחה פרטית. וזה הייחודיות. זאת הייחודיות של אמונתנו. וזו למעשה עבודה קשה. להאמין שיש בורא לעולם זה לא עבודה קשה. זה לא מחייב אותי בכלום. זה לא מפריע לי בכלום. כמו שפירט הרמב"ן בסוף פרשת בור את דרגות הכפירה. לכן כל אותם 96% שאמרתי לכם יכולים להאמין שאלוקים ברא את העולם. אבל כמו שביאר הרמב"ן,
הם אומרים, אחרי זה הוא עזב את העולם, שכל אחד יעשה מה שהוא רוצה. מה שקוראים תוכנית כבקשתך. אתה רוצה אותי, טוב, אתה רוצה, מה זה נוגע לי? כך אמרו כל הפילוסוף. שכל העולם הזה, זה בקושי פסיק 0.00 בכל הקוסמוס האדיר. והאדם, פחות מכנף של זבוב. מה האנוש כי תזכרנו? ותשם אדם כדגי הים. תראו בעריכות בדברי הרמב"ן סופו של דבר. אם כן, הדבר הזה לא מפריע לאדם שיש בורא לעולם, לא עוזר לו. זאת אמונה לא קשה. ובידך מאוד הגיונית. אבל להאמין שכל הבריאה כולה, כולה, כל מעשה אנוש ותחבולותיו, הכל מהקדוש ברוך הוא, זה קשה מאוד. וזה מחייב מאוד. וזה מחייב. כי קודם כל אתה חובר לקטגוריה של יש דין ויש דיין. וכמו שאומר התנא פרקי אבות, כל מעשיך בספר נכתבים. וכמו שאמר הפסוק, הוא מגיד לאדם מה שיחו. אפילו שיחה קלה שבין איש לאשתו מגידים לו בשעת הדין. ופעם חשבנו שזה רק באודיו, היום אנחנו יודעים שזה גם בווידאו. הכל. כל בוקלט, זה דבר מאוד קשה. גם להאמין, ועוד יותר לחיות עם זה. לכן זה הניסיון הגדול. והדבר הזה הוא צריך חיזוק יום-יום. חדשים לבקרים רבה אמונתך. רבה אמונתך. וככל שהאדם מתאמץ יותר ומגיע לאותה הבנה, הוא מצליח להחדיר אותה אל תוך העצמיות שלו, כל תמונת העולם שלו משתנה. כל מערכת המידות, המידות, לא רק הפילוסופיה, אמונה, מידות, ההתנהגות משתנה. כמו שאמר דוד, כשרצו להרוג את שמעון בן גירה שקלל אותו, מה אתם רוצים ממנו? השם אמר לו כלל. זה אלוקים. אם לא הוא היה מישהו אחר, מה? ככה גזרה חומתו התברר. הווה אומר, אם האדם יסגל את זה לעצמו, לא תהיה אף פעם טענה לא על אשתו, ולא על שותף שלו, ולא על נהג בכביש, ולא על נהג בי. הוא יודע שכולם שחקנים בתיאטרון בובות. הוא יודע מה זה תיאטרון בובות. יש למעלה מישהו מושך בחוטים. זה הכל. הכל. זה משנה את הכל. לא קנאה ולא שנאה ולא כלום. במידה ואתה לא מרוצה, בסדר, יש לך תלונות על אלוקים. המאמין האמיתי גם אין לו תלונות, כי הוא יודע שאלוקים אוהב אותו ועושה לטובתו, אבל זה נושא אחר. זה לא נעסוק היום. בתגובות של האדם לא נעסוק היום. נעסוק רק בדבר בעצמו. כי זה יסוד החינוך של כל אחד מאיתנו. כשאנחנו נגשים ללמוד תורה, רבותיי, יש הרבה גישות. הגישה שאני קיבלתי מרבותיי, שבאדם ניגש לתורה, לכל פרק, לכל פרשה, לכל פסוק ולכל מילה, מה אני יכול ללמוד מזה? לא מה היה בעבר. 70 פירושים לתורה. יותר נכון, 600,000 כפי נשמות ישראל, כמו שהתבהר בספרים בעריכות. אבל זה לא נגיע לי. תורה כתוב בספרים מלשון הוראה. אז כשאדם ניגש לתורה, צריך לומר, מה זה נוגע לי היום? יפה, אני קורא מצוות תפילין, אני יודע, צריכה תפילין, ציצית, שופר, מזוזה. אבל מה נוגעים לי הסיפורים? ללמוד את העבר העתיק של עם ישראל? לא, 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 זה לא תורה. זה לא תורה. התורה היא מחנך. התורה היא בראש וראשונה בונה אמונה. אמונה. אם כן, נתבונן רק בכמה נקודות בפרשה.
בתהילים כתוב פסוק, מהשם מצעדי גבר קוננו. אפילו צעד שאתה עושה, זה מחושבן מהקדוש ברוך הוא. הכל מתוכנן. אתה לא מחליט איפה ללכת. הקדוש ברוך הוא הקליט איפה תשים את הרגל. לכאן ולכאן. מהשם מצעדי גבר קוננו. ואנחנו משננים את זה כל בוקר בברכות השחר. המכין מצעדי גבר. הקדוש ברוך הוא הכין. אם פלוני דרך על קליפה והחליק, וכן נפל או לא נפל, או כן שבר את הרגל או לא שבר, זה הכל תוכנן. ואני יודע שהוא ישים את הקליפה ואת זורק הקליפה ואת העירייה. אבל זה לא האמת. זה לא האמת. עברו כאן 100 אנשים לפניו ולא החליקו. וכדומה. המכין מצד הגבר. זאת אמונה שצריכים לטפטף אותה כל הזמן. החל ממה שאתה רוצה על מה שאתה לא רוצה. מה שאתה רואה ומה שאתה חושב. ולכן, כשבן אדם נתקע באיזה פקק תנועה, הוא לא מקלל לא את הנגים ולא את הרמזורים ולא את אתן יודעת מי. הוא יודע, זה מהקדוש ברוך הוא טוב לי שאני אחכה כאן. אז אם יש לו מספיק סייעתא דשמיא, השם גם יסביר לו למה. אחרי כמה דקות הוא נוסע והוא רואה תאונה. מרים לו הפקק, אולי אני הייתי, המכונה נפגעת. המכונה באה, זה בא מימון, זה בא משמאל, זה בא מאחורה, ומסתכלים על הכביש, כמו בוחן תנועה, מי רשם ומי לא רע, בסוף. בראש השנה נגזר שזה יבוא מימין, וזה יבוא משמאל, וזה בדיוק ידבר בטלפון ולא יראה, והוא יפזול שמאלה וכלה. והשם רצה להציל אותך בשביל זה נתקעת, וכך תנועה. זה לא אתה, לא אתה מעמד. כל דבר שהוא. ועל זה אמר רבי עקיבא, גם זו לטובה. שלא במקרה השואל תאכלת תרנגול, בסיפור של רבי עקיבא, ולא במקרה האריה אכל את החמור, ולא במקרה הרוח כיפתה את הנר, כל מה שם. אז אחר כך הוא זכה שבבוקר הקדוש ברוך הוא גם הראה לו למה שבאו השודדים, וככה הוא ניצל מהם. בגמרא מסכת סוכה, נ"ג עמוד א' כתוב, אמר רבי יוחנן, רגלו היא דבר איניש, הרגליים של בן אדם. אינון ארווין בה, הם הערבים שלו. לאתר דמדבעי, למקום שהן צריכות להגיע הרגליים, תמד מובילין יתה. איפה שהאדם צריך להגיע, הרגליים מובילות אותו. הגדרה מאוד יפה. כמו רובוט. שלט רחוק, שלט רחוק. ואדם שצופה מהצד, אומר, וואי, הנה הרובוט הולך. פתאום ימינה, פתאום שמאלה. לא. מישהו מרחוק יושב ככה. ככה. אני רואה כאן איזה מנוף, בונים על ידינו איזה בניין. מביאים שם בלוקים, שקי מלט, גבוה, הרבה קומות. ופתאום אני רואה מנוף מרים. והוא מתרומם ומתקפל ועולה. ומנחית את זה פעם קומה חמישית, פעם שישית. ואני מסתכל על המנוף, על המסעית, אני לא רב בן אדם שם. אז איך המנוף יודע לבד לעשות את זה? זה מנוף חכם. ככה ראיתי שם אולי 50 מטר משם, בצל. עומד איזה, אבל הבית כנראה. עם כזה שלט קטן, וככה הוא סובב את המנוף, תעלה את הזו, ימינה, שמאלה, שלא יתפס בחוטי חשמל, וזה, וזה, זהו. ככה גם זה. אתה רואה את הרגליים שלו כאן, את הרגליים שלו שם, מוביל את הבן אדם לכאן, לשם. זה הקדוש ברוך הוא מוביל אותו. איפה שהוא צריך להגיע, לשם יש מישהו שמוביל אותו. בואו נראה כאן. התעוררתי בזה היום, עם מה שקראתי את הפרשה.
עד את הפרשה. ישר בתחילת ספר שמות אנחנו קוראים שמשה מושם בתיבה על שפת היור. על שפת היור. ותצפנהו, ולא יכלה עוד הצפינו, ותיקח לו תיבת גומה, ותשם בסוף על שפת היור. כן, האמא של משה שמה אותו בתוך היור. האמא של משה שמה אותו בשפת היור. רואים? מה ההמשך? ותתצב אחותו מרחוק לדעה מה יעשה לו. מה זה מקרה אבוד? שמים תינוק ביור, היור כידוע שורץ תנינים, או שיתייבש מחום השמש, או שתנין יאכל אותו, מה יש לעמוד כאן? זה קשה, מה היא רוצה לראות? שתנין אוכל את אח שלה, חותך אותו? מה היא רוצה לראות? שהשמש המצרית, העזה והחמה מייבשת אותו, והוא צועק לשתות ואין מי שייתן לו, זה מה שרצת לראות, כן? לא. תוכלו לראות מה קרה אצל אגר. אגר כתוב הלכה מרחוק, אמרה, אל יראה במות הילד. לא יכולה לראות. מרים הבינה, כשמשה נולד, התמלא הבית תורה. ראו שזה ילד מיוחד, הוא נולד מעול. היא הבינה שצריך לקרוא כאן משהו. זה לא ייגמר כך. ותרת בת פרעה לרחות על היור ונערותיה. ותרת את התיבה, ותשלח המטה, ותפתח ותראה את הילד, והנה נער בו, ותחמול. כן, בת פרעה יורדת, רואה, לוקחת ומחליטה לאמץ את משה. אני שואל אתכם, מה התורה מספרת כאן? זה, אין לזה יותר מקום. בתיה נעלמה מהבמה, יותר לא רואים אותה. היא לא מופיעה שוב. מה בא לספר? האם זה מקרה? הנילוס כל כך גדול. גדול מאוד. אולי הגדול בנהרות העולם. הזמן שעומד לרשותנו הוא מאוד מאוד מצומצם. תינוק מתייבש תוך כמה שעות. לפעמים גם שעה אחת. כשרמת הלחות הרבה יותר גבוהה מאשר בשמש היוקדת. כמה זמן עומד לרשותנו? קצר מאוד. בת פרעה? יש רק אחת. אדם שמוסמך ומסוגל ויכול להציל את משה, יש רק אחד בעולם. מישהו אחר לא יעשה את זה. לא רק כי הם שונאים את היהודים, כי יהרגו אותו. הוא מפר את פקודות המלך. המלך אמר לזרוק את כולם שימותו. ולא סתם. עומד להיוולד אדם שמסוכן לממלכה המצרית. ראו את זה בכוכבים. ראו בכוכבים שעומד להיוולד אדם שיחסל את הממלכה המצרית. לא סתם זורקים אותם לנהר. זו הגנה עצמית של העם המצרי כנגד איזה אדם מסוים שלא יודעים מי הוא. ככתוב במדרש, אחרי שבתיה לקחה את משה התבטלה הגזרה. כי הם ראו בכוכבים שזהו. לא עומד להיות עוד מישהו כזה. לא יודעים מי הוא. ובכן, כל אדם שינסה להציל את משה, דמו בנפשו. אף אחד לא יעשה את זה. חוץ מזה שהם שונאים את היהודים ברמה האישית. יש איפה רק אדם אחד. בתיה לא היו לילדים. לכן היא רצתה ילד לאימוץ. ורק הבת של פרעה יודעת שאותה המלך לא יערוק, והיא יכולה להביא את הילד גם לבית של פרעה. נו, אז אני שואל אתכם, מה הסיכויים שהיא תגיע בחצי שעה, שעה קרובה, מי שקצת מתמצא במחשבים, קצת בסטטיסטיקה, שינסה לבחון את המודל?
אחד למיליארד אולי. וזה מה שהתורה אומרת, זה קרה. זה השגחה פרטית. ותתעצב. מרים יודעת, העולם הוא לא הפקר. העולם הוא לא מקרה. וכל כולה מפרו, עד האדם הכי נבזי, הכי פשוט, הכי כלום, כולם כחומר ביד היוצר. כולם. כולם כלים על לוח השחמט של הקדוש ברוך הוא. כולם כלים. היא יודעת, ותצב אחותו. לא, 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 לא תנין יאכל אותו. לא, הוא לא יתייבש בשמש. ומה כן יהיה? לא יודעת. לאלוקים פתרונים. היא מרותקת לראות איך הישועה תבוא. הישועה תבוא ודאי. לא יודעת איך. ואז קורה הדבר הכי הכי פחות צפוי. הכי הכי פחות צפוי. ותביאו לבת פרעה והיא לה לבן. קורא הבלתי יאומן. משה רבינו שכל המדינה נרתמה כדי למנוע את לידתו, כדי למנוע את חייו, אותו מלך שגזר הבן, הילוד, היורה תשליחו, הוא זה שמגדל אותו, הוא זה שמחנך אותו. הקדוש ברוך הוא מכין מנהיג לעם ישראל. מנהיג אמיתי צריך ללמוד באיזה מקום. איך מנהיגים מדינה זה לא דבר פשוט. לא דבר פשוט. הקדוש ברוך הוא בוחר את הבית ספר הכי טוב בעולם. זה בבית של פרעה. שם יש את המומחים הכי גדולים שיכולים לבנות אותו כמנהיג העתיד. ושם הוא מתחנך. הוא היה אמור להיות יורש הכתר. משה היה אמור להיות הפרעה הבא. ואני לא ארחיב את הנושא שתבינו כשמשה יצא אל אחיו את מה הוא הקריב. להיות השליט של העולם. אבל זה נושא לעצמו. אנחנו עוסקים בנקודה מסוימת. זה מקרה? זה לא מקרה. מה התורה מראה? הרגליים של בתיה מובילות אותה. לאיפה? לאיפה שבורא עולם רוצה. ובורא עולם רוצה שהיא ורק היא תוציא אותו מהמים. שהיא ורק היא תגדל אותו. תחנך אותו. תיתן לו את העוז. משה אמור, לא היום, בעוד 80 שנה. ומשה ואהרון, שבאים לפרעה, משה בן 80 ואהרון בן 83. הוא אמור לבוא לפרעה, ולהגיד לו, שלח את עמי. מי יכול לעשות את זה? מי יכול? אבן עזרא כותב, למה סיבבה חוכמתו התברך שכל דור המדבר מתו במדבר? רק הדור אחרי זה באו, כבשו את ארץ ישראל, נלחמו מלחמות לא קלות. אומר אבן עזרא, מי שגדל בתור עבד, הוא שפל רוח. אין לו אומץ, הוא סמרטוט. הוא לא יכול להילחם בארץ ישראל. הוא לא יכול להיות חייל. הוא רגיל להיות אפס. קבל ביתה ולרוץ. לציית לבני החורין. הדור הזה חייב להתחסל. יקום דור בן חורין, הוא יילחם. עלו פי שבע, פי שבעים, פי מיליון. עומד בן אדם, ואומר למלך מלכי המלכים, אתם יודעים פרעה נחשב אצלם לאלוהים. שלח את עמי, אם לא אני אכה אותך. בני בכורי ישראל, אם לא תשלח אותו, אני ארוג את הבן שלך, את הבכור שלך. מי יכול להגיד את זה? רק מי שגדל אצלו בבית. אין לו בושה, אין לו פחד. הוא לא גדל במאהל היהודי. הוא לא היה אף פעם עבד. אין לו אימתה, פחד, לפני אנשים גדולים, חשובים, לכם מה?
חוכמתו התברר רצה שמה, שמה אתה תגדל, אחרת לא תוכל להיות שליח שלי. אתה לא תוכל לבוא לפרו ביד חזקה. אז שוב, מהשם מצדי גבר קוננו. זה לא מקרה. וכהנה אני יכול לתת לכם עוד הרבה נימוקים וסיבות. ואם תחשבו, תמצאו לבד. למה שם ורק שם? למה דווקא בבית פרו? ולמה היא ורק היא, בתיה, יכלה לעשות את זה? שזה התורה מספרת את זה. לא בשישין דעת הפרה-היסטוריה היהודית, אלא שתבין שמה שהקדוש ברוך הוא רוצה זה יהיה. סביר, לא סביר, אפשרי, לא אפשרי, זה מילים בנאליות של בני אדם. הכל בידו. לב מלך ביד השם. ככה אומר משלי. מה יצא כדי מלך? מה? יהודי הבאת לי לתוך הבית? לא, הוא לא אמר, הוא חייך. טוב שמצאת איזה ילד שאת אוהב אותו סוף סוף. ואת תאמצי אותו, למה לא? הוא מהשם מענה לשון. מה פרו יגיד, זה הקדוש ברוך הוא קובע. כתוב בחובת הלבבות, מעשה שבא בן אדם לשר לבקש את זה בקשה, חשוב מאוד. ואמר לו, כבוד השר, אם תענה לבקשתי, אני אזכור את זה כל החיים, אני אסיר תודה. אבל אם לא תענה לבקשתי, אני לא אשנא אותך. כי אני יודע שאלוקים לא רוצה שזה יקבל את זה. אלוקים לא נותן לך נענות לי. בלעם רצה לקלל. מה אומר לו בלק? אני קראתי אותך לקלל. ושילמתי לך אוהו, אוהו. מה כסף? מה אתה עושה, מברך? ומה אני אגיד? לא יוצא לי המלי, מה אתה רוצה? בלעם שנא את היהודים יותר מבלק, הרבה יותר. הוא רצה לקלל הרבה, אבל מהשם מענה לשון, לא יוצא לי. מהפה של פרעה יצא להגיד ברוך הבא תינוק. זה צריך ללמוד רבותי. בואו נראה עוד דוגמאות כאן, רק בפרשה שלנו. מסופר בהמשך, משה גדל, ויש במדרש מחלוקת בין כמה הוא היה, יש דעה שהוא היה בן 20, יש דעה שהוא היה בן 40, זה לא רלוונטי. ויגדל משה ויצא לחיו. מה הוא רואה ביום הראשון? איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. ובמדרש כתוב למה ומה זה היה ומי זה היה. מי זה היה? זה היה דתן. וברש"י במקום הוסבר למה הוא הכה אותו. היו דברים בגו. ויח כי הניש ויח את המצרי ואת מנו בחול. הוא מציל את היהודי. הוא לא יכול לראות התנהגות פראית, אכזרית כזאת. ודתן רואה את זה. טוב. ויצא ביום השני. והנה שני אנשים עברים ניצים. ומי זה השניים האלה? עוד פעם דתן. לא כתוב שהלך לאותו מקום. מה הסיכויים שיפגוש מתוך ה-60 ריבו יהודים? לא 60, אולי היה יותר, כי מתו בחושך מי יודע כמה, אולי פי 5, אולי פי 50. מה הסיכויים שיפגוש עוד פעם את הדתן הזה? אפס. אבל הוא פוגש בדיוק את הדתן הזה עוד פעם. ולא סתם, דתן והגיס שלו, היו שני גיסים, דתן ואבירם, מתקוטטים. ובין הרשע, למה אתה כרעך? הוא נוזב בו. והיום מי שמך להישר בשופט עלינו? על הארגני אתה אומר כאשר הרקת את המצרי? אני ראיתי אותך אתמול הרקת המצרי. ראיתי אותך מחבר אותו בחול.
מה זה מקרה? בדיוק הוא ראה אותו אתמול, בדיוק הוא ראה אותו היום, הוא ישר משמיע את האיום. והאיום הזה גם הוצא לפועל. וישמע פרעה את הדבר. הוא הלך והלשין למשטרה. יש איזה אחד מצרי, קוראים לו משה, הוא רק שוטר במילוי תפקידו. הוא היה שוטר במילוי תפקידו. ולא היה משוא פנים בממלכה הזאת. ונגזר דינו ובקש להרוג את משה. אז אני שואל אתכם, זה מקרה? הלא כדי שיתרחש מספר 3, שמשה יצטרך לברוח ממצרים, חייב להתקיים 1 ועוד 2. חייב להיות שמשה יעשה מעשה פלילי שיראה אותו דתן, שמשה יעשה מעשה שמעורר את חמתו וכעסו של דתן, מה שהוא אמר לו תוכחה, ואז יכול להיות קטע 3, שהוא ילשין עליו. ואז הוא ילד לברוח. אם משה הרי ביום הראשון איש אחד, ביום השני סתם או איזה כמה חבר'ה, זה לא יכול להתקיים. כדי שהפיצוץ יצא לפועל, חייבים להתקיים כל הנתונים. מהשם מצד הגר וקוננו, שהוא ראה בדיוק את המכה. מה, כל הזמן ניקו? לא כל הזמן. לא, הוא בדיוק ראה מכה. ולמה אני מדגיש זאת? כי הייתה סיבה להקעה, כמו שכתוב ברש"י. ובדיוק ביום השני הוא רואה את אותו בן אדם, אבל הוא מרגיז אותו. מה נעשה? אומרים לו איזה מילה תוכחה, למה הוא מרביץ? זהו. ויש לו חומר ביד. הוא הביא את המשטרה, הנה, תחפרו כאן, והתמנו בחול, תמצאו אותו. יש גם את מה שקוראים האקדח העשן. את ההוכחות. הנה, הנה הגופה. זה לא סתם עלילה. ומשה נלד לברוח. מה התורה באה לספר את כל זה? על אותו אדם לא מוכר לנו, אפילו השם לא כתוב כאן דתן ואמירם. זה כתוב בחז"ל, כתוב ברש"י. על מה זה נוגע לעניין? היה צריך לכתוב שמשה היה במצרים, ובזמן מסוים הוא הלך למדיין, מה זה משנה למה? אבל... לא. כדי שהוא בא להראות שהכל מתוכנן מאיתו. ואני יודע, השואל ישאל, מה זו תורה וזו זכרה? מעשה כזה הרואי. משה מציל יהודי מסכן, ובגלל זה עכשיו רוצים להרוג אותו? בגלל זה הוא צריך לעזוב את מצרים, לעזוב את כס המלכות, לברוח לאי שם למדיין? זה לא הנושא, תעזוב. הנושא, תראה איך הקדוש ברוך הוא מסביב הסיבות. ויברח משה מפני פרעה. שוב, קטע של השגחה פרטית, מדוקדקת, מדויקת, נקודתית. לראות איך שמה שגורים בשפה של ימינו תזמון, מהוראות שכל אחד הוא כביכול מקרי. אבל לפי התוצאה אתה רואה שזה לא מקרי. לפי התוצאה אתה מבין שזה מכוון ומדויק. טוב, משה בורח. בואו נעבור לשלב השלישי. של רגלוי דאיניש. הרגליים של האדם מובילות אותו. אז הרגליים של משה הובילו אותו יום אחד לדתן. ומוזר. ביום השני סביר הוא שייך לראות איזה מקום אחר של האימפריה, של אחיו. הוא בא לשם, בום, לדתן. עוד פעם דתן. אז למה הוא הגיע למקום הזה ביום השני? כי דתן היה שם. כי דתן אמור ללשין עליו. הוא רשע. כי גזרה חוכמתו התברך שעכשיו הוא צריך לברוח ממצרים. אז זה הטריגר. פעם.
וישב בארץ מדיין. הוא בורח ממצרים למקום מרוחק מאוד, מדיין. וישב על הבאר. ולכהן מדיין שבע בנות. ויבואו הורים ויגרשום. יתרו היה מנודה. הבנות שלו נרדפות. במדרש מסופר שבכלל זרקו אותם לתוך המים, רצו לחסל אותם. והיה כמשה וישיעם, משה היה איש מאוד חזק, חזק מאוד. הוציא אותם מתוך המים, שיקם אותם, ויש כצונם. והם פחדו ממנו, איש מאוד חזק. מה ההמשך? הן באות לאבא, מספרות לו, איזה איש אחד, איש מצרי אצלנו. וגם דלו דלה לנו, ויש, מה התוצאה של כל העסק? ויתן את ציפורה ביתו למשה. זיווקו של אדם מהשמיים, רבותיי. זיווקו של אדם מהשמיים. חוכמתו התברר גזרה שהזיווק של משה תהיה ציפורה. לכן הרגליים שלו הובילו אותו לשם. יש לקבור כבר GPS כזה. GPS. והרגליים של אדם מובילות אותו לאן הוא צריך להגיע. ומאחר וחוכמתו התברר גזרה שציפורה תהיה אשתו, לכן הוא הגיע לשם. וחז"ל פרשו, מה זה איש מצרי אצלנו? צריך להגיד איש יהודי. משה איש יהודי. אלא, פרשו חכמים, כשהוא הוציא אותם מהבאר, אמרו לו, אנחנו לא יודעים מי אתה בכלל, מאיפה הגעת, תודה רבה, הצלת אותנו. הגעת ממש ברגע הנכון. כמו שבתיה הגיע ממש ברגע האחרון. גם אתה, עוד דקה טבענו כבר בבאר. תודה רבה לך. אמרו להם, אתם לא צריכים להודות לי. למי אתם צריכות להודות? היה איש מצרי שהרביץ ליהודי. ואני לא יכלתי להתאפק. הרגתי את המצרי. ואיזה יהודי רע, מה אני יכול לעשות? הלך אל שין עליי למלך. נאלצתי לברוח, בגלל זה באתי לכאן. מי שהציל אתכם זה האיש המצרי, לא אני. אם המצרי לא היה מכה את היהודי, אני לא הייתי הורג את המצרי. אם לא היה הורג את המצרי, דתן לא היה מלשין עליי. אם לא מלשין עליי, אני גר עד היום בארמון של פרעה. אז מי שסיבב את ההצלה שלכם, איש מצרי. הם באו הביתה, בנות, אמרו, איש מוזר פגשנו. איש מוזר. הוא הציל אותנו, אמרנו לנו תודה, הוא אומר, לא, עזבו אותי, זה לא אני. הרגליים שלי הובילו אותי. וזה הכל התחיל מאיש מצרי. אז זה לא מקרה שהאיש מצרי הרביץ ליהודי. כי הקדוש הוא ידע מה תהיה התגובה שלי. לכן הוא סיבב שהמצרי ירביץ ליהודי ואני בדיוק אראה. ואני ארוג אותו והרשע הזה ילשין עליי כדי שאני אבוא כאן להציל אתכם. זה לא במקרה, איש מצרי. כלומר, רואים שרשרת. והכל בגלל שגזרה חורמתו התברך שהוא יישא את ציפורה. הוא ממשיך לגור במצרים. הבן אדם הכי מיוחס במדינה, הבן המאומץ של בתיה, הנכד המאומץ של פרעה, יש סיכויים בכלל שהוא יכול להתחתן עם ציפורה? היא גרה בסוף העולם מקום אחר. יביאו לאיזה נציחה מצרית, או לכל היותר סודנית, אני יודע, משהו בגבול מצרים. לא. איש מצרי. תראו את התזמון, זה נקרא רגלוידי איניש. אינו נרווין בה. למקום תדיבייל תמנזי. הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יגיע שם.
אז הוא סיבב את הכל, את המצרי, את הדתן, את הלשנות, את הבריחות, את הכל. מה ההמשך? ומשה ירואה צון יתרו חותנו כהן מדיין וינג את הצון אחר המדבר ויבוא להר אלוקים חורב. משה רואה את הצון. המדבר גדול. מדבר סיני מקום גדול. הר סיני, הר חורב, איזה הר אנונימי כזה. מה הסיכויים שהוא יגיע לשם? מה הסיכויים שיבוא ויראה את הסנה? שואפים לאפס. לא, לא. שוב, ה-GPS. רגלו היא דייניש. הקדוש ברוך הוא מכוון אותו, מכוון את הצון שלו, מכוון את המוח שלו, אתה הולך שם. כי אתה צריך להגיע להר סיני. כי בהר סיני תדע תורה להינתן. כי בהר סיני מחכה לך סנה בוער. נו, מה זה? לא השגחה פרטית? זאת לא השגחה, מה זה? אז מה זה? אלוקים לא בא אל משה כמו שהוא בא לאברהם ואמר לו, לך לך. לך לך אל ההר אשר אני אראה לך. ככה אמר לאברהם. אברהם הלך, הלך, עד שראה את ההר, את הענן למעלה, זהו. הרקע. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו משה, אני אראה לך איזה הר, אני אראה לך את הסנה, כלום. ובכל אופן הוא מגיע לשם, איך הוא מגיע לשם? לא הייתה שם באר מים, זה הר, על הר אין בארות. למקום דמדבאי לתאמה נזלי. חוכמתו יתברך הכינה את ההר הזה למתן תורה. מתי? בבריאת העולם. הכל מתוכנן בבריאת העולם כבר. הקדוש ברוך הוא הכין שם את הסנה שהוא בוער באש ולא נשרף. כמה זמן לוקח לסנה לבור? זה מה שמשה התפלא. משהו מוזר. וירא והנה הסנה בוער באש והסנה נעוקל. ואומר משה, אסור ענה ויראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? כבר מבריאת העולם חוכמתו יתברך הכינה שם את הסנה הזה. אין מקרה. כמו שכתוב את העיל, והנה העיל נאחד בסבך בקרנב, כתוב בחז"ל, העיל הזה נברא כבר בבריאת העולם. והוא חיכה מבריאת העולם 2,000 שנה עד שאברהם ייקח אותו. הוא מגיע. תראו את הקו המנחה, זה מה שהתורה באה לספר. כי אם לא, למה כתוב? משה היה רואה את צאן יתרו, וינהג את הצאן אחר המדבר, פשוט מאוד. אלוקים אומר למשה, תבוא להר סיני. משה היה בדרגה של נבואה, אתם רואים שאלוקים דיבר איתו. אם הוא דיבר איתו, הוא בדרגה של נבואה. אז אחד הגילו, אתה מוזמן לפגישה בהר סיני, תבוא. אבא, כמו אמר לאברהם. ושם הוא בא, רואה את הסנה, או, מה זה? ושם התחיל להסביר לו מה זה הסנה וכדומה. ומה הייתי לומד? מזה כלום. שרק נביאים, אלוקים שולח להם הזמנות, תבואו לאיזה מקום להיפגש. אבל אנחנו, כלום. כמו זבובים. עפים איפה שרוצים, באים איפה שרוצים, תוכנית כסק בקשתך. לא. אלוקים לא קרא לו, אלוקים לא דיבר איתו, הוא הוליך אותו בעל כורחו. רגלו ידיני שנר בבית. מהשם מצד הגבר קוננו. האדם שנגזר עליו למצוא היום $100, ושוב, אילו היה מספיק לי הזמן, הייתי נותן לכם גם עובדות מהחיים של היום, שאני ראיתי, שאני קראתי, מציגות, הזמן כבר קצר. אדם שגזרה חוכמתו התברך שהוא ימצא היום את $100 קראת בכביש, הוא הולך, הוא רואה, מתכופף ומרים. לפניו עברו כאן 100, 200, 500 איש, ואף אחד לא ראה את זה. אף אחד לא ראה את זה. אף אחד לא התכופף. למה?
כי לא נגזר עליהם לראות. לא נגזר עליהם. ותראה והנה באר במדבר. ברוך הזה על הבאר הייתה לפני כן. עד עכשיו היא לא ראתה, עכשיו היא ראתה. הנער בכה, הנער התפלל. אז אלוקים גזר שעכשיו הוא יראה את זה. שעכשיו היא תראה את זה. אז עכשיו הוא ראה, ולא לפני כן. אנחנו חיים בעולם שמופעל כל כולו, כמו שכותב הרמב״ם בעיקר הראשון, עשה ועושה ויעשה לכל המעשים. זה מה שאנחנו רואים לאורכה של הפרשה. ואם נעקוב ככה על החיים, אפילו החיים שסביבנו, פתאום תראו מפה אחרת לגמרי. מפה אחרת. איש בר, אומר תהילים, זמור שיר ליום השבת, לא ידע. חסיל לא יבין את זאת. רוב האנשים בעולם, מה אני אגיד להם, הם לא יבין על מה אני מדבר בכלל, תאמינו לי. חז"ל אמרו, יש דברים שאסור לאומרם בפני עם הארץ. הוא לא מבין. הוא יחשוב שאני באדם הזוי. הזוי. מה, אני לא מחליט איפה ללכת? דווקא עכשיו אני אלך לכאן. מה, אני לא מחליט מה לדבר? דווקא אני אגיד לך עכשיו. מה אתה חושב, אני אידיוט? אני לא אומר את זה בכלל. לא אומר. מה נעשה? זה בני תורה יכולים להבין. בני תורה יכולים להבין את הדקות של האמונה. לדקות של אמונה. איש בר לא ידע. חסיד לא יבין את זה. שתי נקודות מבט. התורה באה מספרת משה מובל להר סיני. כמו שבתיה הובלה למקום X על הנילוס. מקום X בשעה Y. כשטווח הזמן הוא קצר ביותר. כשנקודת הציון היא אפס. נקודה, בדיוק על יד התיבה של משה. אפילו מהלוויין, אני חושב, לא היו מוצאים אותה. מה קדוש ברוך הוא מוביל. זה מה שאנחנו צריכים להחדיר לתוכנו, רבותיי. כל מה שקורה, כל מה שיקרה, כל מה שקרה, זה הוא. הוא ואין בלתו. אין עוד מלבד. זה היסוד הגדול שכל היהדות עומדת עליו. כל התורה כולה. פלוני ברך אותך, אלמוני קילל אותך. זה שיבח אותך, זה גינה אותך. זה ליטף אותך, זה הרביץ לך. ואדם מקלל את עצמו, למה הגעתי למקום הזה, הרביצו לי. ושמח, איך זה פיקח אני שבאתי למקום הזה שעתנו לי מציאות, עשו לי... לא את זה אתה השם ולא את זה אתה זכאי. הוא מוביל אותך. בראש השנה כבר נגזר לאיפה תלך. איפה תלך. אינו נרבן. וכי אם אתם רוצים לבחח, שוב אני רק במשפט אחד, במציאות של היום, אני עוקב אחרי זה. יש לי הרבה גזירי איתו. קוראת איזה תאונה, איזה תאונת מטוס וכדומה. ואתה פתאום שומע, האיש הזה היה צריך להגיע ועוד התקע בפקק תנועה וזה, והגיע למטוס וצעק וקילל וחירף. הוא שילם כרטיס והדלתות כבר סגורות. ולא רוצים להכניס אותו. ואחרי שעתיים הוא שומע ברדיו, פום, המטוס נעלם, התפוצץ, מי יודע מה. והוא עומד באמצע הרחוב ורוקד. ואף אחד לא מבין, הבן אדם משתגע, רוקד ברחוב. ולא, עכשיו ניצלתי. זה שהייתה התאונה, והיה פקק תנועה, ואני הגעתי וצעקתי למטוס, תפתח לי, והוא לא פתח לי, זה ברוך השם שהוא לא פתח לי. כי אם היה פותח לו, הוא היה עכשיו גם מתפוצץ באוויר. זה היה פירוש מהשם מצד הגבר. וכמובן להפך. הגיע אדם, חיכה 5 שעות, אמרו לו, הכל מלא, אין כרטיס, תהיה בסטנד ביי, תעמוד כאן, אם מישהו לא יגיע בסיבה, אתה עולה. ואז סוף סוף אמרו, בוא תעלה, יש מקום אחד נשאר. והוא טלפן לאשתו, שמחת חיי. אוי, בסוף מצאתי מקום, נכון זה פי 3 המחיר, אבל כדאי. אחרי שעתיים היא שומעת
ברדיו שנהייתה אלמנה. את זה אלוקים כיוון לכאן ואת זה לכאן. זאת האמונה. ולא רק בדברים כאלה גרנדיוזיים, רק זה מקבל ביטוי בעיתונות בקשור שאתה יכול לעקוב על זה. אני ראיתי כאלה עשרות עשרות. אז הכופר יגיד מקרה, מה נעשה? זה כוח הבחירה. אם לא היה ניתן לטעון מקרה הוא, הייתה נשללת הבחירה מבני אדם. אבל המאמין יודע מהשם מצד הגבר כוננו, לטוב ולמוטב. ועל זה נאמר שומר רגלי חסידיו. כמה שאדם יחזק יותר את האמונה הזאת, הוא יזכה לחסד השם, שהשם באמת יכוון אותו רק למקומות טובים.